אדווייס סקשן, חבר'ה, אתם מוכנים? יש לנו פה, אני מאוד אוהב צופים אנושיים. זה תמיד נותן לי דברים אחרים ממה שאני ודרור מדלגלים את המוח. טוב, גיליתי שאשתי בגדה לי שני גברים, אני מניש ריק ובולבל בהלם ולא יודע מה לעשות בין 30, בין 43, אני מתניס לי 17 שנה. לפני שנתיים גיליתי שהיא בגדה לי גבר אחר. אחרי שכבר המשכתי ממש נמנעה מלהתקרב אליי, ממש ויכוחים עצומת לב, אחרי גילוי ביצר, אמרה שהיא עברה תקופה קשה, שאימא שלה נפטרה ממחלה קשה, והיא לא יודעת למה זה קרה, ושכל מה שהיא רוצה לעשות, זה לעשות אותי מאושר. אחרי המחשבה החלטתי להישאר בבית מתוך מחשבה לילדים, הבית כמובן הרצה בראש החלטי, לפני כמה ימים קיבלה הודעה מחברי הילדים, שביקש ממנה לחסום את אשתו, מוזר, כנראה שיש איזה עניין לא טוב אליהם, ואמרתי לה שלא תתייחס כי זה לא נוגע אליה, כנראה שההודעה שלו הגיעה אותה, והיא כמובן ממש חשש שאשתו תנסה אפילו לדבר איתי, וכששאלתי אותה אם היה ביניהם משהו, בהתחלה היא אמרה לי שלא, וכנראה נשברה ואמרה לי שהיה והם שכבו פעם אחת. נראה שכאילו מישהו מתחיל על הפטיש על הראש, ואלה מוחלט במחשבה שהיה עוד גבר, לא אחד כמו שהיא אמרה, אלא שתיים. היא מתחילה שוב טענה שזה מאחוריה, והיה מזמן, כל מה שהיא רוצה לעשות זה לחפר ולתקן. אני מרגיש ריק ומבולבל בהלם, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. טוב, העצה שלי תהיה מאוד מאוד מועילה, אבל הוא לא יאהב את זה. כמו שאנחנו אוהבים. אחד, השאלה שלי כזו, האם הוא עדיין גר בבית? שתיים, זה מה שאני מבין, כן. אוקיי. ברמה הפסיכולוגית, זה לא קשור בין אם אתם עובדים ומקבלים איזשהו שכר שאתם לא אוהבים או מתייחסים אליכם באיזושהי תורה או שבגדו בכם או משהו, זה לא יהיה. כל עוד אתם נשארים, אתם מסכימים לסיטואציה. אוקיי? נכון. זה דבר ראשון, אוקיי? אז אני מבינה, בפעם הראשונה, shame on her, עשתה את זה, האמנת לה, אפשר להבין, ילדים, זה לא פשוט לעשות דבר כזה, מהלך כזה. אפשר להבין. דבר שני, בפעם השנייה, אוקיי? יש שתי אופציות, או שאתה בוחר בעצמך, באהבה שלך כלפי עצמך, או שאתה ממשיך, כי לא חושבת שכנראה שיש שם איזשהו אישו, גם מצידה וגם מהצד שלו, שהם לא מקבלים בתוך מערכת הניסויים את מה שהם צריכים, ואני לא אהיה מופתעת אם זה גם יקרה בפעם השלישית. לא חושבת שגם הרבה פעמים אנחנו עושים את זה במודע, כנראה שיש איזשהו צורך אצלה שהיא צריכה והיא לא מקבלת אותו, גם לא כהאשמה אליו. זה דבר ראשון. דבר שני, אני אגיד לך את העצה שלי באופן אישי. גם לי היה פעם אחת בן זוג שבגד בי, וגם גיליתי את זה. אז אני יודעת איך זה למות, זה מוות באותו רגע ואתה נשאר חי בגוף שלך. וואו. מצד שני, אני אגיד דבר כזה, אוקיי? אמון של מערכת יחסים במיוחד זוגית זה כמו בית מקדש, אוקיי? once שברת את זה, אתה יכול לבנות את זה מחדש, אבל אתה רואה את הסדקים. זה לא יקרה, אמון זה אחד הדברים שוואנס זה נשבר, זה לא יקרה. זה לא יקרה. אנשים יכולים להגיד, לעבוד על עצמם, לנסות, להישאר בשביל הילדים, להישאר בשביל המשכנתא, להישאר. אבל זו האמת לאמיתה, אוקיי? זה לא יקרה כי זה כבר לא מה שהיה פעם. אז יש לך שתי אופציות. לנסות לשקם את המערכת יחסים ממה שזה נראה עכשיו, אוקיי? על הבסיס הזה. או להתחיל חיים חדשים. שתיים, אני בשנתיים האחרונות, שהיו לי שנתיים מאוד מאוד קשות, אבל מאוד מאוד שפיתחו אותי באופן אישי ומגדו אותי, היום אני יודעת שמה שבא קשה לא אמור להיות. אין, כל הדברים בחיים, הם באים ביחסית זרימה. יש אתגר, בדיוק, יש אתגר, כאילו כולנו יש אתגרים, ויש לדפוק את הראש בקיר, כאילו תבין את הרמז, משהו פה, באמת, כנראה, היקום, אלוהים, משהו פה מנסה לסמן לך שזה לא. ושתיים, כמובן, זו בחירה אישית שלך. אם אתה רוצה לקחת בחשבון שזה יקרה בפעם השלישית ואתה רוצה להישאר והלב שלך יעמוד בזה, אז בבקשה. אני איתך בעניין. כלומר, אם אני רואה סיטואציה כזאת, הדבר הראשון שאני חושב לעצמי זה, כלומר, זה באמת בעייתי לפרק סיטואציה כזאת, וזה משפחה בעניינים, אבל תחשוב שאתה, אבל זה גם בעייתי להמשיך להישאר בתוך דבר. אם אתה ממשיך, ואתה עם פטיש על הראש, ואתה עושה את זה בשביל הילדים, ואתה עושה את כל הדברים האלה בשביל עצמך, כאילו לא בשביל עצמך,
ואתה... אבל גם הילדים. לא. זה נספג. כן. אני ממליץ, כמובן, לא יועד זוגי, לא מטפל, לא כלום. לא, שכל אחד מהם ילך לטיפול. הייתי אומר לך ללכת אל האושר שלך. וגם טיפול, למה לא? כל אחד אבל באופן... תמיד טיפול זה טוב. כל אחד באופן עם עצמו. כי גם לה יש וגם לא יש. אני תמיד אומר שסיטואציה כזאת לא נגיעה ממש אחד, אלא מאוסף של דברים. הם גם נשויים 17 שנה, סבור להניח שבשנה השלישית היה להם משהו, ומאז הם... וואלה, אוקיי. אנחנו צריכים טיפה לתת גז.